את השיניים הקדמיות קל לנקות, אבל כדי לנקות ממש טוב את השיניים שבעומק הפה, אתה צריך ראש עם ציר או מברשת שיניים ריץ'. למברשת השיניים ריץ' יש צוואר מיוחד, הוא מוטה בזווית המאפשרת לך להגיע ממש עד לשיניים האחוריות, וגם זיפים חיצוניים ארוכים ורקים לאיסוי וניקוי של החניכיים. אז כדי לנקות טוב טוב את השיניים הקשות לגישה שבעומק הפה, או שתשיג ראש עם ציר או את ריץ' של ג'ונסון וג'ונסון.